שלום לכם צופים יקרים, מה שלומכם? צופי ערוץ טוב, אני ללי דרי, ועכשיו אני סוף סוף זוכה לראיין מישהו שכבר הרבה זמן אני מנסה לקבוע איתו, אבל הוא מאוד מאוד עסוק מן הסתם. פרופסור יובל אלבשן, מה שלומך? שלום שלום, איזה כיף זה להיות מחוזר, הלוואי שככה זה גם היה לי בחיים עצמם. לא הייתי עסוק חלילה, אני מתראיין תמיד באיפה שניתן, אבל הייתי פשוט בזמן המתווה, לא רציתי להתראיין מסיבות ברורות, לא... חלילה מכבוד האכסניה הנוכחית. אתה כתבת בימים האחרונים מאמר מאוד מעניין, סוג של תשובה לפרופסור אהרון ברק, נשיא בית המשפט העליון לשעבר, ששוב חזר על זה שהוא לא הצליח למצוא שופטים מזרחאים בכהונתו. לא ממש הבנתי למה הוא חיפש עורכי דין מזרחים בשנות ה-50, כאשר הוא היה נשיא בית המשפט העליון בשנות ה-90, אבל הוא חזר על זה וגם מסגר את המזרחים ככאלה שיש להם לב רחב, אבל שכל פחות. עובדה שהם יודעים לטפל מצוין באבא שלו החולה, אבל להיות שופטים הם לא יכולים. ואתה כתבת מאמר מאוד מאוד מעניין עם כל מיני דברים, עובדות שאני לא הכרתי אותם. אני אשמח אם ככה תרחיב קצת בנושא. טוב, אני אגיד, זו טענה שלא רק הנשיא ברק אלא אותה, מעלה אותה, שלמעשה כולם הבינו את הצורך למנות שופטים מזרחיים בכלל, ושופטים יוצאי מרוקו בפרט, שגם פה צריכים לעשות את ה... כשאנשים מתחילים להגיד לי, אבל יש שופט עיראקי, והיה שופט פרסי, והיה זה, חברים, גם בתוך כל מקום יש מדרג, המזרחים שקיבלו באמת את הצי האפליה בוטה לפנים היו יוצאי מרוקו. לא סתם ודי סליב, המרד של ודי סליב ב-59 היה מרד מרוקאי ולא משהו אחר. אז תמיד אפשר להתעלות ביחס שקיבלו גם זה, אבל הם באמת הקבוצה שהכי הושפלה. עכשיו, בשנות הטיעון הזה שלא היו מספיק עורכי דין מרוקאים, הוא עושה שכל למי שלא מכיר את העובדות, והעובדות הם שגם היו שופטים מרוקאים וגם שופטים מזרחים עוד לפני קום המדינה. ומערכת המשפט הישראלית לא נבנתה יש מאין. אנחנו בעצם המשך של מערכת המשפט המנדטורית. עכשיו, במנדט היו 23 שופטים יהודים. מתוכם 34% היו מזרחים. ומהרגע שהוקמה המדינה, תוך פחות מ-5 שנים, ירד מספר המזרחים ל-6%. הדוגמה הקלאסית שכשאומרים לי, אבל לא היה מרוקאי ולא הצלחנו למצוא, היה שופט בשם בכור שלום שטרית, שמהשם את מבינה לבד שהוא יוצא מרוקו, נולד בטבריה למשפחה יוצאת מרוקו, היה שופט טוב, לא קידמו אותו ולכן הוא נאלץ לעבור לפוליטיקה, הוא לא אהב את זה, ולהיות שר המשטרה. הוא עבר לממשלה. אותו דבר היה גורלו של דוקטור אהרון שמס, שהשם המקורי שלו היה שמס, שהיה בכיר במחוזי בחיפה, והיה עם ותק יותר גדול מכולם, 21 שנה, או 27 שנים, אני כרגע לא זוכר, נדמה לי 27 שנים, כן, מ-1921, והוא, על פניו דילגו אנשים שופטים עם ותק מאוד מצומצם, כמו מי שיהיו לימים נשיאי בית המשפט העליון, משה לנדוי ואגרנט, אחד באמריקה, אחד בגרמניה, והוא נשאר מאחור. ויש לנו אותו דבר עם השופט, לוי, שהוא בא מידיד לוי, שהוא בא ממצרים, והרשימה היא לא כזאת ארוכה, אבל היא קיימת. במילים אחרות, מי שרצה יכול היה למצוא. עכשיו, זה עוד הצודקת ללי, זה עוד היה בשנות ה-50. המצב הוא רק הולך במשתפר, יש יותר ויותר משפטנים, יש פרופסורים יוצאי מרוקו, גם כבר בשנות ה-80, איפה הם? ואז עולה התשובה, אבל מה? אז כנראה הם לא מספיק טובים, אז אני רוצה לומר, יכול להיות שהם פחות טובים, יכול להיות הכל. קודם כל זה נשמע לי טיעון מוזר, כי אם שופטו במערכת אז הוא כנראה מספיק טוב. שתיים, ואם הם היו טובים לבריטים אז הם גם טובים לנו, אבל שלוש, כשאנחנו מדברים על נשים, אנחנו אומרים הרבה פעמים שהדור הראשון הוא בהגדרה יהיה פחות מתאים כי הוא לא הכין את עצמו. ולכן חשיבות ההכנסה, ולכן היה חשוב שתהיה שופטת אישה בשם מרים בן פורת, ושופטת אישה בשם שושנה נתניהו, אז אותו דבר היה צריך להיות שופט בשם בכור שלום שטרית, ואותו דבר היה צריך להיות דוקטור אהרון שמס. ואני פשוט אומר, צריך, עכשיו הבעיה היא שהיום כל ביקורת מיד מקוטלגת, אלה מרימים את זה לצד אחד כי זה משרת אותם נגד ברק כרגע, ואלה מגיבים בשם ברק כי זה פוגע בהם, במקום לעשות שיח אמיתי, והשיח אמיתי הוא שהמערכת הזאת הפלטה את יוצאי מרוקו, אני פולני, לא הפלטי. הוא הפלטה אותם, מפלה אותם, והאחריות היא רובצת לפתחם,
גם של השופטים וראשי המערכת, וגם של הפוליטיקאים, כולל הליכוד. חד משמעית. שמשנת 67 בשלטון, ולא מינה אף אחת עד שהגיעה אשתו של השר שטייניץ ומונתה, אבל היא לא ספגה, קשה לראות בה, עם כל הכבוד אליה, מייצגת את התופעה של שופט בשם ביטון, נקרא לזה, ולא שטייניץ בעליון. למה זה חשוב בעיניך שיהיו שופטים ממוצא מזרחי מרוקאי, מעבר לשיח הזהויות, בסדר? אנחנו לא פה עכשיו עושים אחוזים כדי לוודא שזה... לא. אני רוצה לשמוע, אני רוצה לשמוע את זה ממך. לא שיח הזהויות. קודם כל שיח הזהויות הוא חשוב. כשיש לי שופטים, יש לי סטודנטים, פרחי משפט, יוצאי מרוקו או יוצאי קבוצות מזרחיות מודרות אחרות, ואין להם דוגמאות, בסדר? זה נקרא like you faculty, או לא שאין להם דמויות שהם יכולים להתחבר אליהם, הם גם ההישגים שלהם יותר נמוכים וגם שואפים פחות, כי הם יודעים שהדרך הזאת סגורה. למה הערבים הולכים כולם להיות רוקחים? כי כולם נורא בא להם לעבוד בסופר פארם, כי זאת הדרך היחידה שהם רואים לנגד העיניים. אותו דבר, שהערבים זאת בעיה יותר גדולה, אותו דבר המזרחים ועוד יותר המרוקאים. אז קודם כל זה חשוב. שתיים, יש לזה חשיבות מהותית. החשיבות המהותית היא שמי שהוא בא מהמקום הזה, הוא מבין את התרבות. הוא מבין, הוא יכול, כשהוא מדבר עם אדם, הוא מבין מה אדם סך. הוא מבין את המארג התרבותי שלו, וזה חשוב למשפט. המשפט הוא תופעה חברתית. כשאני, אם אני שופט אדם, אני צריך להבין את הרקע ממנו הוא בא, כדי לעשות דין צדק, ככל האפשר. לכן יש לזה גם משמעות מהותית. תחשבי על זה, אבל שוב, אני יודע שהשיח הדתי בארץ כל כך קל לקטלג אותו. קחו את שיח הנשים. כששופטים גברים שפטו נשים, הם לא הבינו אותם. ולכן לא הייתה בעיה, הם לא היה להם בעיה להעיד קורבן אונס ולעשות, ובעצם שיעשו לה אונס שני על הדוכן, וכל מיני דברים כאלה. באו שופטות נשים שהבינו את המשמעות, והעסק הזה השתנה. אותו דבר יש חוויות שמיוחדות אך ורק ליוצאי למזרחים, שאני לא אוהב את הביטוי הזה, הוא ביטוי תרגום מומלל לאוסט-יודן, שהיה ביטוי גנאי בעצמו, ועוד יותר מכולם למרוקאים. ואני רק חייב להגיד לך שכשבאים ואומרים לי, אני כותב את זה לא בפעם הראשונה, כולל מחקרים בשנים האחרונות, אומרים לי, טוב, אתה כרגיל, שתו לי, אכלו לי, אתה בכיין מקצועי, אז אני אומר להם מה שכבר סיפרתי לך, אתם יכולים להגיד עליי הרבה, בכיין אני נכון, מקצועי, הגרושה שלי תסכים, אבל בהקשר הזה אני אשכנזי בין אשכנזים, וכשאני מדבר על העדפה מתקנת ליוצאי מרוקו, האחרון שיהנה ממנה זה אני. אני נולדתי בצרפת, נולדתי בפריז ממשפחה שהגיעה מתוניס, בסדר? ושם בצרפת כל יוצא עדות המזרח, כל הצפון אפריקאים בעצם, שחלק מהם יגרו לארץ וחלק מהם, עלו לארץ סליחה, וחלק מהם יגרו לצרפת מאותה משפחות לפעמים, בסדר? שאני לא מקבלת את הטיעון הזה שהחכמים בלבד יגרו לצרפת, זה פשוט לא נכון, כי יש לי מול העיניים דוגמאות חיות של משפחות שאך אחד אחר. נכון. ההיסטוריה תומכת בה, גם לארצות הברית. נכון, ואז אתה רואה מה שקורה. אתה רואה שהבן של אותו אחד שהיגר לצרפת הפך להיות בעל משרד עורכי דין, או מנכ"ל של פובליסיס, או נמצא על המרקע בתור מנחה מוערץ בטלוויזיה הצרפתית. אין יום, אין שעה ביום שאתה לא פותח את הטלוויזיה הצרפתית, אתה לא רואה יהודי צפון אפריקאי שקוראים לו בוטבול או סממה, בסדר? שנמצא על המרקע, או דרי, שנמצא על המרקע ונמצא בפריים טיים, בסדר? ואח שלו, הבנים שלו, הם לא הגיעו לאקדמיה אפילו. השנזליזה, מי שמסתובב, יראה שלטים שלמים עם שמות שפה בארץ זה משוייך לאנשים שהיו שרתים או טכנאי מטוסים לאור התקופה האחרונה. איך אתה מסביר את ההבדל? מה קרה שם שלא קרה פה? לי יש תיאוריה כמובן, אבל אני אשמח לשמוע אותך. לא, הייתה, אני אגב לא צריך לא את התיאוריה שלה ולא את התיאוריה שלי, יש מחקרים מתוקפים, הייתה אפליה שיטתית, תפסו במיוחד את יוצאי מרוקו בתור סוג של פראי אדם, אנשים שהם באים עם מטען תרבותי שלילי שצריכים לחנך אותם ולתרבט אותם, יש על זה אין ספור כתיבה, שהיום כבר בהרבה נתונים. אבל מה עשו נכון בצרפת? אולי נלמד מזה. מה עשו נכון בצרפת? שנלמד מזה לפה, להבא. צרפת, את אותו חטא, עשתה כלפי שחורים יותר מאשר היהודים. זאת אומרת, היהודים בצרפת היו מספיק לבנים. צרפת תשאלי את השחורים, איך זה היה בהתחלה, שגם היום בטלוויזיה הצרפתית את יכולה לראות כבר הרבה אנשים כהי אור ממש. סליחה שאני לא קורא להם אפרו-אירופאים או דברים כאלה.
אני, אני לא משתף פעולה עם הפוליטיקלי קורקט, כי כשדופקים אותם, דופקים אותם כי הם שחורים, ולא כי המוצא שלהם הוא מאפריקה, וזה, ולכן פשוט אצלם זה היה אחרת. תראי, הסיפור של אפליית השחורים הוא נכון בכל מקום, כולל באפריקה, אגב, שלא תתבלבלי, כולל במרוקו, כולל בתוניסיה מול ג'רבה וכולי. מה, שנספר לך איך התייחסו ליהודים הברברים לעומת היהודים האחרים, זה כנראה, האדם לצערנו, בכל אחד מאיתנו יש שד גזען, ובדרך כלל השד הזה הוא לובש צבע, וככל שאתה יותר שחור, אז ככה היחס אליך יותר גרוע. זה קורה בתוך אפריקה, וזה קורה בתוך הבדואים, וזה קורה בכל מקום. ישראל עשתה את הטעות הזאת בשנות ה-50 וה-60. אני לא כל כך בא בטענות לישראל. אז פה זה עוד יותר כואב. אני אגיד לך, גם, אני לא כועס, כי גם עבדתי הרבה שנים עם אחד מהיקירי, מהאנשים שהכי יקירים לי, לא ואליאב, ואני יודע שלא היו, לא היו כוונות רעות, אלא באמת, זה מדינה שהוקמה בכלת תת תנאים, ומעברות, אני לא אכנס לכל הסיפור, יכלו לעשות את זה יותר טוב, בפועל הייתה אפליה, אבל מילא, השאלה שמטרידה אותי, זה למה עדיין זה קורה, זאת השאלה. זה מה שאתה צריך להטריד אותנו. שנות ההקמה, היה אדם כמו בן גוריון, שיש לו מספיק אמירות אומללות על המזרחים, אבל הוא כבר בשנים הראשונות רצה למנות שופט ספרדי לעליון ולא נתנו לו. זאת אומרת, הם הבינו את זה. ויותר מזה, זה גם מה שאני כתבתי היום, זה לא איזה חוכמת בדיעבד, שהיום אנחנו מסתכלים ואומרים למה לא מינו מזרחים. בזמן אמת, אליהו אביסר, מזכיר העדה הספרדית, ככה הם נקראו אז, כתב מכתבים ומחה, והיו מחאות בירושלים, והיו קרוזים, ולתפך זה לא עניין. אז היו אנשים מתנסים, עשו טעויות, אני מקבל את זה, הקימו מדינה, ואני חושב שבלי בן גוריון לא הייתה פה, לא היה פה כלום. אבל מאז כבר עברו הרבה שנים, ואנחנו יש לנו כבר 40 שנים, את הליכוד שכן בנה גם חלק מהטיקט על הנושא הזה, כי בגין משנות ה-50 כבר הולך ונועם בוודי סליב, ולא עשה כלום, ולכן, אנחנו צריכים להגיש את הכתב אישום לכל החבר'ה האלה, ולדרוש שהרפורמה הזאת תכלול משהו אמיתי. בעיניי משהו אמיתי, זה סוג של העדפה מתקנת, כמה שאני לא אוהב את המנגנון הזה. טוב, יובל, על זה אנחנו מסכימים, שזה נחמד מאוד. אולי גם אתה תראה את האור ותהפוך לימני בסוף. לא, הפוך, רצה להסכים איתי שהשמאל הוא הצודק, והימין זה טעות. אה, השמאל, אפשר לחשוב שהשמאל ממש מתעסק עם הנושאים האלה. בוא, נשמה, בוא, אל תעשה לו הנחות. רגע, עכשיו אני רוצה להגיד משהו. אני לא נותן, עכשיו אני מילה ברצינות, אני לא נותן לאף אחד לנחס לי את ההגדרות, אני לא נותן לדתיים להגיד שאני לא יהודי, אני לא נותן למי שהיום מתקרא שמאל להגיד שאני לא שמאלני, יש לי הרבה מה להגיד על כל מיני בעלי הון שהיום משחקים שם, איפה אני, כמה אני הפגנתי מול הבתים שלהם כדי שיתנו זכויות לעובדים, אני לא נותן למתנחלים לקחת לי את הציונות, אני בגדול לא נותן לאף אחד לנחס לי את ההגדרות שלי, ולכן אני כן מגדיר אותי שמאל, ולכן אני גם מזמין אותך בקלות להצטרף למחנה שלנו, של הצודקים בשמאל, כי המחנה הוא די ריק, לא נביא להגיד. למחנה הנאור, סתם. הקטן, הומלס, כן. תודה רבה לאלי. המיניבוס. טוב, תודה רבה יובל, פרופסור יובל אלבשן, ממש היה לי תענוג לשוחח איתך, בהצלחה לכולנו. העונג היה כולו שלי. טוב, תודה רבה רבה, ותודה לכם, צופים יקרים, שאתם צופים בנו. כמו שאתם רואים, יש לנו תכנים מאוד מאוד איכותיים, תעקבו אחרינו, גם בטוויטר, גם בפייסבוק, גם באתר שלנו, וגם בקבוצת הוואטסאפ. להתראות.